שבת שלום אדון אזמרלדה, גדול מאמני הכדורגל של המאה. לך תלבש את החולצה מספר 9 ותעלה מיד למגרש. אתה שחקן כדורגל מעולה, אבל הראש מעולה. הרגליים שלך רצות, אבל השכל הולך לאט מאוד. לך תלבש את החולצה מספר 9 ותעלה מיד למגרש. זה חיים, זה כדורגל. כל מגיחה של הפגז מברטר ברשת. כל עם הרגל המסיימת. לא, ימני. ימני. כל מסירה סרגל. ואיפה הקיום האישי? כל שבת מתברג במערך הקדמי, כל כדור שלא פגז מפרפר ברשת. ואיפה הוא היום הבא? אתה תהיה שחקן כדורסל. תהיה על המפה, מבטיח. תקיף את המטבח. יופי. אתה תהיה ברקוביץ'. כולם בהתחלה נמוכים. אתה ראית את אולטי פרי שנולד? היה בקושי 1.80 מטר.